הלו חברים, אני הולך להראות לכם היום את אחד הכלים הכי חשובים שאני משתמש בהם. זה כלי לגיבוי ולשחזור של ערוצי וחשבונות יוטיוב. זה מאוד חשוב למי שאפילו לא ממש רציני, כאילו ולא יודע לאן לקחת את קשתי ובכלל את הערוץ יוטיוב שלו. כי יוטיוב ובייחוד גוגל מאוד קלים על ההדק בלחסום חשבונות. זה יכול להיות חסימה של חשבון, זה יכול להיות חסימה של חלק מהפונקציות בחשבון. יש להם מלא טריקים איך להעניש אותנו במרכאות. והכלי הזה, הגדולה שלו, זה שהוא יודע לעשות כמה דברים מגניבים שאנחנו נדבר עליהם. רק לציין בכמה נקודות. הכלי הזה יודע להוריד את הערוץ, את כל הפרטים של הערוץ, הוא יודע להוריד למחשב שלנו, ומה שיפה זה שאני יכול לערוך את הדברים האלה, ואז אני יכול לייצר מספר ערוצים על אותו נושא. למשל, אם אני לוקח כדוגמה, כמו שבקורס, את גנן בקיסריה, אז אני יכול לבנות ערוץ שלם על גנן במקום אחר, למשל גנן בקריית אונו, למשל, ואת כל המשחק הזה אני יכול לעשות בתוך התוכנה הזאת, כי היא מורידה לי את כל הפרטים ואני יכול לערוך אותם, ואז אני פשוט מעלה ערוץ חדש שאני קורא לו גנן בקריית אונו, כל הוידאו וכל התיאור וכל התגים עולים בבת אחת, ויש לי למעשה בכמה דקות ערוץ חדש לגמרי בכמעט אפס מאמץ, וזה כיף לא נורמלי, כי אני עובד פעם אחת ויכול לשחזר את זה מלא פעמים ופשוט להגדיל את ההכנסות שלי מאותה עבודה למעשה. אז זה טריק אחד, וזאת אחת הסיבות שהכלי הזה שווה. הדוגמה שאנחנו הולכים לראות זה על החשבון המתקדם, שהם קוראים לו, איך הם קוראים לו? Enterprise. הם קוראים לו חשבון Enterprise. זה השדרוג. אני מאוד ממליץ, מאוד מאוד ממליץ, כי בסך הכל זה עולה לכם סביב $50, שזה איזה 200 שקל, וזה גם יכול לחסוך לכם מלא מלא צרות, וגם להפוך את העבודה שלכם להרבה הרבה יותר יעילה ואפקטיבית. בייחוד אגב, לאנשים שנגיד עובדים באנגלית, אבל אנגלית זה לא שפת האם שלהם, ולפעמים הם טיפה מתקשים, אז ממש עובדים פעם אחת, עושים עבודה אחת כאילו כמו שצריך רציני, אפילו את התוכן, את התיאור ואת הכתיבה מוציאים לאיזה פרילנס נגיד בפייבר $5, משהו כזה, ואז פשוט משנים ממש את התיאור בכמה מילים, וכמובן את העיר משנים בכמה מילים שיהיה קצת שונה, ומבחינת יוטיוב זה ממש ערוץ חדש לגמרי. ואם עשיתי סתם לצורך העניין, עשיתי בפילדלפיה, אז כל מה שאני צריך לשנות זה רק נגיד לשנות את זה נגיד סתם ללוס אנג'לס, וגם כמה מילים בתיאור, קצת בתגיות, לשחק עם זה קצת כדי שיהיה שונה, ויש לי ערוץ חדש לגמרי באיזה רבע שעה עבודה, במקום להעלות את כל הסרטונים ובמקום להעלות את כל הערוץ והתיאור ערוץ וכל מה שזה אומר. בקיצור, בואו נגיע לעניין. אנחנו מדברים עכשיו על תוכנה שקוראים לה טיוב בקאפ ריסטור, זה מה שאנחנו רואים על המסך כעת. החשבון זה חשבון אנטרפרייז, כלומר גרסה משודרגת, ואנחנו, אני ממש אתחיל ב, כאילו פה כבר הורדתי את התוכנה. אגב, חשוב להדגיש, זו תוכנה שמתאימה ל-PC בלבד, היא לא מתאימה ל-Mac. כלומר, אפשר לעבוד איתה ב-Mac אם יש מערכת הפעלה שמדמה Windows או Windows באיזושהי קומבינה, אבל אני עושה את ההדגמה על PC, כי ככה זה עובד וזה עובד על PC. אז קחו את זה בחשבון, מי שיש לו Mac ומי שעובד על מערכת הפעלה אחרת, שיקח את זה בחשבון שהוא צריך איזה דמי Windows או אמולטור כזה. עכשיו, אני עשיתי את זה מזמן, ממש מזמן, באיזה 2016 אם אני לא טועה, התחלתי להשתמש בתוכנה הזאת. זאת אחת הסיבות שאני ממליץ עליה גם היום, כי עדיין, גם היום אחרי 3 שנים היא נהדרת, יותר משלוש שנים היא עדיין עובדת ועושה עבודה נהדרת. אז אני מדגים על הגרסה המשודרגת, האנטרפרייז, שאני ממליץ לכולם, כי זה פשוט
גם עושה את העבודה יותר מהר, תכף תראו למה, וגם נותן לי ללא הגבלה. אז מה שעשיתי זה, מה שעשיתי כעת, זה פשוט הורדתי את ההתקנה שלה ואת כל החיבור שלה מהיוטיוב שלי הפרטי, כי אני יכולה להדגיש, להציג את זה ביוטיוב הפרטי שלי, ועכשיו אני הולך לעשות את זה. יכול להיות שאני אתקע, יכול להיות שאני אתבלבל, כי שוב, לא עשיתי, עשיתי את זה פעם אחרונה לפני איזה 3 שנים, אבל זה לא צריך להיות מסובך, וגם יש להם את ההדרכה, ככה נראה את ההדרכה שלהם, כאילו כל הסרטוני, הסבר של איך משתמשים בזה ומה עושים עם זה, אז זה ממש פה. פה יש לי את הפרטים, ופה יש לי את הגישה, פה יש לי את הגישה כאילו לתוכנה עצמה. מה עוד חשוב? אני כבר הורדתי שוב את התוכנה למחשב והתקנתי אותה, כלומר פשוט זה יורד כזיפ, ואחרי שזה יורד כזיפ, אחרי הזיפ, כלומר יורד קובץ זיפ, לא רואים את זה, אבל זה הזיפ, ואחרי שפתחתי אותו, אז נפתח לי קובץ, כלומר נוצר לי ספרייה, אני מחפש אותה שנייה, אז אחרי שפרסתי את זה, יש לי פה ספרייה שנקראת Tube Backup Restore, אני פותח אותה, ומה שמעניין אותי זה זה. אז אני לוחץ על זה, זה מתקין את התוכנה, ואז נפתח לי המסך הזה, ולפה אני מעתיק את הפרטים שקיבלתי במייל. אז בואו נעתיק אותם. מספר הראשון ואני עושה רגיסטר. אוקיי, יש לי פה הודעה שהרישום הצליח ולמעשה התוכנה נפתחה לי, ומפה באמת שזה כבר מאוד קל, והכל ממש מוסבר ומודרך, אז אין פה יותר מדי מה זה. מה שחשוב באמת זה שהתוכנה, רואים את זה פה נהדר בסרטוני הסבר שלהם, מה שממש טוב זה שהתוכנה שומרת את כל הפרטים בתוך המחשב שלי, ואז אני יכול לשחק איתם ולערוך אותם ולקחת ערוץ אחד ולהפוך אותו לשלושה או ארבעה בלא הרבה עבודה. כמו שאמרתי, כל מה שאני צריך לשנות הוא נגיד מפילדלפיה ללוס אנג'לס, וגם לשנות קצת את התיאור, לשנות קצת את זה, אבל זה מאוד קל יחסית, ופלק אני מעלה בבת אחת ערוץ חדש עם כמה סרטונים, וזה מאוד כיף, כי ערוץ אחד אני יכול לשכפל למעשה לכמה שאני רוצה. כאילו אם אני רוצה להגיד עשיתי ערוץ פילדלפיה, אז אני יכול לעשות ערוץ לוס אנג'לס ודלאס ויוסטון ואוסטין ולא יודע, ומיאמי וג'קסונוויל וניו יורק ומנהטן וניו ג'רזי וקווינס וכדומה וכדומה. ממש ממש בקלות אפשר לעשות את זה בזריזות. בקיצור, זה אחד היתרונות, אני מאוד ממליץ. מי שקונה מהקישור שלי, אז כמו שאמרתי, במקום 37, זה מיד נותן הנחה כשמגיעים לדווקא קנייה, זה מיד נותן הנחה, זה הנחה של 30% ומשהו, אז אתם אוטומטית מקבלים את התוכנה ב-27 דולר, אם אני לא טועה, או 25, ותקנו גם את השדרוג, כי הוא נותן לכם גישה לא מוגבלת, וגם עבודה יותר מהירה של ההורדה של הערוצים, כי הוא משתמש ביותר משאבים, קוראים לזה טרידס, כדי להוריד את הערוצים ולהעלות אותם, אז העבודה יותר מהירה גם. כלומר, העבודה של לשמור
להוריד את הערוץ ואת הסרטונים למחשב היא הרבה יותר מהירה, וגם לעלות. אתם תראו את זה בהדרכה, זה מוסבר פה מאוד, מאוד יפה, וזה מאוד מאוד פשוט. זהו אנשים, כלי מאוד מאוד מומלץ. אני אומר שוב, גם למי שלא ממש רציני, רוצה לעשות איזה, עוד לא ממש יודע דרכו בקשטיוב, או בכלל יש לו ערוץ יוטיוב, זה אחד הכלים שאני משתמש בהם. בטח ובטח כשגוגל חוסמים, או הורגים לי איזה ערוץ או חשבון, אז הכלי הזה, אני תוך שנייה פותח אימייל חדש, ג'ימייל חדש, פותח ערוץ יוטיוב, מעלה את כל הערוץ שנחצם לי, ותוך ממש כמה דקות יש לי ערוץ חדש שעובד. ולמי שדואג לגבי דירוגים, אז ברוב המקרים גם אני, לא רק שאני משפר את הדירוגים של הסרטונים שלי, אני לא רק שאני שומר עליהם, אני גם משפר אותם לפעמים. לא יודע למה, אבל ככה זה עובד. לפעמים נגיד יש לי ערוץ של נגיד 20 סרטונים, ונגיד 8 היו בדף ראשון בגוגל, אז אחרי שאני משתמש בתוכנה ומעלה את כל הסרטונים וכאילו עושה רסטור, רסטור זה שחזור, כאילו משחזר את הערוץ, אז פתאום 9 או 10 או 12 סרטונים בדף ראשון בגוגל. אל תעשו את זה אם לא צריך, תעשו את זה רק אם צריך, כדי שזה לא, גוגל לא יזהה פאטרן, פאטרן זה תבנית, ואז הוא בכלל לא יערוג אתכם. אבל אם עושים את זה כשבאמת קורה אסון וגוגל באמת סוגר פעילות, ערוץ או חשבון, אז אפשר לעשות את זה, ולפעמים אתם תראו שזה מאוד מאוד עובד. אז מאוד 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 מומלץ, בטח ובטח בסכום. שוב פעם, צריך לקנות את התוכנה הראשונה שמאפשרת 3 חשבונות או ערוצים, אני לא ממש זוכר, ואחר כך לקנות את השדרוג. זה ביחד עולה משהו כמו 50 דולר, שזה איזה פחות מ-200 שקל, זה לדעתי איזה 170 ומשהו שקל, ובשביל הצרות שזה חוסך, אין פה בכלל שאלה. כאילו לא בכלל צריך לחשוב על זה, בטח ובטח מי שרציני. אז זהו. זאת התוכנה, אז זה מה שאני משתמש, המון בהצלחה.